נוגע לי באופן אישי, כי אני בעצם מבית חרדי, והייתי באירוע הזה, בהילולה של רבי שמעון בר יוחאי במרון לפני כ-8 שנים, אז אני מכירה את המקום. אימא שלי הייתה שם במקום הזה, והיא יצאה באמת שעה לפני שהתחיל כל המקרה, גם אבא שלי. זה יום מאוד עצוב. חלק מהקורבנות אני מכירה אישית מהמשפחות. זה מאוד עצוב, זה ילדים קטנים שנרמסו למוות ככה בקלות. אפשר להגיד שעבר סופש מאוד קשה, המשפחה שלי כולם באבל. אבא שלי רב גדול ומוכר בקהילה במירון. איך שהאירוע קרה וככה כולנו התחלנו להתעדכן, אז כמובן אבא והמשפחה וכולם שם, ואני בתל אביב, ומנסה ככה ליצור קשר עם אבא, וזה לא בדיוק עובד. ואילו שעות של מריטת עצבים עד שאתה מבין שבאמת הכל בסדר, וברוך השם בסוף הכל היה בסדר.